היי, אני רוצה לספר לכם על הפרויקט מכונת רמנוג'ן. הפרויקט קרוי על שמו של סריניבאסה רמנוג'ן, אחד מגדולי המתמטיקאים במאה ה-20. למרות שהיה חסר השכלה פורמלית במתמטיקה, גילה באופן בלתי תלוי כ-3,900 תגליות מתמטיות, רובן זהויות ומשוואות ללא הוכחה. זאת למשל, אחת הנוסחאות היעילות ביותר לחישוב הספרות של פאי, אך היא הוכחה רשמית רק 50 שנה אחרי מותו. שותפו למחקר של רמנוג'ן התייחס לתגליות שלו, ואמר שהן חייבות להיות נכונות, כי אף אחד לא מסוגל להמציא דבר כזה. איך הוא מצא נוסחה כזאת? זה בטח לא משהו שמלמדים באינפי אחד. התשובה היא אינטואיציה. המתמטיקאים הגדולים בהיסטוריה ידועים בזכות האינטואיציה המדהימה שלהם, והיכולת לראות תבניות מתמטיות איפה שאף אחד אחר לא רואה. נוסחה כזאת, שעדיין אין לה הוכחה, נקראת השערה. מציאת השערה טובה יכולה לגרום למתמטיקאי לצאת מהאמבטיה, לרוץ ערום ברחוב ולצעוק, "אוריקה!" וכולנו יודעים על מי אני מדברת. נשאלת השאלה, האם מחשב יכול להעלות השערות? האם הוא יכול לשחק את תפקיד האינטואיציה של המתמטיקאים הגדולים מהעבר? זה מה שאנחנו מנסים לעשות בפרויקט הזה. האלגוריתמים שלנו מנסים להעלות השערות הקשורות לקבועים מתמטיים, אולי אבן היסוד של המתמטיקה. כמו רמנוג'ן עצמו, אנו מנסים לגלות נוסחאות חדשות לקבועים יסודיים בהתבסס על המידע הנומרי שלהם בלבד, וללא הוכחה. את הנוסחאות החדשות אנו מייצגים על ידי שברים משולבים, שברים רקורסיביים אינסופיים המרתקים מתמטיקאים במשך שנים. מכיוון שהמחשב לא משתמש בידע קודם, חלק מהנוסחאות קלות להוכחה, אך לחלקן לא נמצא הוכחה עד היום. איך האלגוריתמים שלנו עובדים? בגדול, אנחנו מקבלים קבוע מתמטי כלשהו בתור קלט. אחר כך אנחנו סורקים מרחב גדול של משוואות פוטנציאליות, ומחפשים בהן תבנית נומרית שמתאימה לקבוע. בשלב הראשון אנחנו משווים את הפתרונות למספר ספרות מוגבל, ושומרים את תוצאות הביניים. אחר כך מחשבים לדיוק גבוה את כל מה שמצאנו עד עכשיו, כדי לראות אם השוויון ממשיך. בסוף התהליך, התוכנית פולטת משוואות חדשות הכוללות קבועים יסודיים ושברים משולבים. עכשיו רק נשאר להוכיח אותם. התוצאות היו כל כך מרשימות שהחלטנו להמשיך את הפרויקט לכתיבת מאמר אקדמי. אחרי כחצי שנה של עבודה קיבלנו תשובה חיובית, והמאמר שלנו פורסם בכתב העת הנחשב נייצ'ר. בעקבות המאמר הגיע פרסום, ועם הפרסום נחשפנו לקהלים חדשים. מה זה ביידיש? אפילו הגענו למי רוצה להיות מיליונר, תוכנית הנצפית על ידי מאות מיליונים של אנשים ברחבי הודו. ברשתות החברתיות התעורר מחדש הדיון, הדי סוער יש לומר, על תפקיד המחשב במחקר המתמטי. כיום זהו פרויקט קוד פתוח עם אתר משלו. כל אחד מוזמן לבוא, להתעדכן ולתרום למחקר, בין אם זה על ידי הצגת הוכחות פורמליות למשוואות חדשות, או בחיפוש משוואות נוספות. ויש גם פרויקטי המשך בפקולטה שלנו. לסיכום, אנו רוצים להודות לכל חברינו שהשתתפו בפרויקט הזה לאורך השנים. תודה מיוחדת לפרופסור עידו קמינר, שהנחה אותנו ונתן לנו הזדמנות לקחת חלק במסע המטורף הזה.